אתה באש מולד. למה? אומרים, קשה, קשה. אז האמונה, זה למעשה הגן עדן בעולם הזה. או אמונה או גיהנום. אדם מחזיק באמונה, מחזיק עם השם. כל מה שקורה בעולם הזה לא מעניין אותו. הכל טובתו. לכן צריכים להחזיק באמונה. מה זה אמונה? אמונה זה להאמין שהבורא, יתברך שמו, אוהב אותך, אוהב אותך. תמיד. תמיד זה פירושו תמיד. עברת העברה, גם הרי העברה, בורא העולם אוהב אותך בדיוק כמו שעברת אותך לפני כן. אני יודע שאתה אוהב אותי גם עכשיו, כמו שעברת אותי לפני שעברת את העברה. לכן, מבקש מה, תעזור לי. תעזור לי להתגבר על היצרה שלי. ואז אדם זוכה שמהעבירה הזאת מתקרב לשם. אם אין לו אמונה שהשם אוהב אותו, מה קורה? נופל לעצבות, נופל לדיפה עצמית, נופל להשמה עצמית, נופל לדיכאון, שהוא לא שווה כלום. זה חוסר אמונה. השם אוהב אותך, זה אמונה. איך תקבל כזה אמונה? תבקש מהשם. עיקר האמונה, אם אתה לא מאמין שהשם אוהב אותך, אתה למעשה מבזה את הבורא. אין לך ביזיון לברזון את הבורא יותר מה שתחשוב שהוא לא אוהב אותך. אוהב אותך גם שלא הולך לך, בקשה לך, אוהב אותך תמיד. זה הבורא. בקש ממנו, תן לי אמונה שאתה אוהב אותי. תנו חיוך, בהצלחה.